שלום רב לכם, אנחנו עם עדכון מיוחד בעקבות האסון שמתחולל מאז שעות הבוקר, גם עכשיו ביפן, גלי צונאמי ענקיים שוצאים אזורים נרחבים באזור טוקיו, בירת יפן, והצונאמי הזה מגיע אחרי רעידת אדמה שהכתה שם הלילה, רעידת אדמה חזקה מאוד בעוצמה של 8.9 בסולם ריכטר, רעש האדמה החזק ביותר ב-140 השנים האחרונות. הצונאמי הזה הכה באזור מיושב ביפן, שמענו מוקדם יותר דיווחים על כך שחלק משדות התעופה במדינה משותקים לחלוטין. כרגע מעניין ההרוגים הרשמי, ושוב אנחנו נמצאים בתחילתו של האירוע הזה, מעניין ההרוגים עומד על 22, אבל יש עוד אלפים רבים שמצבם מוגדר כרגע נעדרים. אנחנו מכירים לצערנו אירועים בסדר גודל הזה, באופי הזה, שהמספרים ההתחלתיים לא דומים כלל למספרים שאנחנו שומעים עליהם מאוחר יותר. רק נאמר שיש אזהרת צונאמי כרגע ביותר מ-20 מדינות נוספות השוכנות על חוף האוקיינוס השקט, בהן אינדונזיה, טייוואן, הוואי, הפיליפינים, סינגפור, חלקים מרוסיה וגם חלקים מהחוף המערבי של ארצות הברית. כאן בישראל פתח משרד החוץ חדר מצב כדי לנסות לאתר וליצור קשר עם ישראלים ששוהים באזורים הללו. לפי שעה לא ידוע על ישראלים שנפגעו ברעש האדמה ובצונאמי שעקב אחריו, וניתן לראות בהחלט בתמונות שמדובר באירוע בקנה מידה גדול. אנחנו רוצים לפנות כעת לאסף יחזקאלי, כתבנו לענייני חוץ, שנמצא על קו הטלפון. אסף, שלום לך, פרטים שאתה דולה. התמונות שאתה רואה על המסך מדברות בעד עצמן, המסוקים הוזנקו ברגע שהייתה אותה רעידת אדמה חזקה, ובאמת כמה דקות אחר כך אפשר לראות את הגלים מגיעים ממזרח לעיר הונשו, ממזרח לאזור העיר סנדאי, ושוטפים את כל מה שנקרה בדרכם, מכוניות, בתים, ציוד, מתנפצים אל האוטוסטרדות שבהם אתה יכול לראות גם מכוניות מנסות להימלט, קצת אנשים שמנסים להימלט. היה מעט מאוד זמן להתכונן לפחות ביפן לגלי הצונאמי האלה. אנחנו יודעים שהזעקה כן הופעלה באזורי החוף במזרח יפן. כמה אנשים הספיקו לטפס אל מקומות גבוהים ולהינצל, אנחנו עדיין לא יודעים. לגבי תחנות הכוח הגרעיניות שנמצאות ביפן, ראינו שריפה באחת מתחנות הכוח האלה, אבל הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית מסרה ממש לפני כמה דקות שכל ארבע תחנות הכוח הגרעיניות שנמצאות באזור של הרעש הודממו, הושבתו ונסגרו בידי מנגנוני הביטחון האוטומטיים שסוגרים אותם ללא חשש בשלב זה לדליפה גרעינית. מה שכנראה דולק ובוער שאתה רואה על המסך אלה הם מאגרים גדולים של דלק, אבל ללא חשש לאיזושהי דליפה גרעינית כרגע. האום הודיע ש-30 צוותים בינלאומיים נמצאים בכוננות לנסוע ליפן, לעזור ליפן במידה והיפנים יבקשו את זה. ראש הממשלה היפני מיד כינס מסיבת עיתונאים והודיע שהוא מבקש מהאזרחים קודם כל לפעול בשיקול דעת ולהיות רגועים, אבל לא היו בידיו שום פרטים לומר לגבי היקף הנזק. מה לגבי טוקיו? בירת יפן, מטרופולין של יותר מ10 מיליון בני אדם, הרעש הורגש היטב גם בטוקיו, ראינו בניינים זזים, ראינו משרדים רועדים מבפנים, אבל לא נמסר שם על נזק מסוג של קריסת מבנים או של של אסון המוני. אנחנו יודעים מרעידות אדמה קודמות, הבניינים ביפן בנויים בדרך כלל בתקנים מאוד מחמירים שערוכים לרעידות אדמה. כן, אז רק לציין אסף שמה שאנחנו רואים כרגע בתמונה זה ממש רגע הרעש, רגע הרעידה במשרדי CNN ביפן. אולי מעט קשה להתרשם, אבל נזכיר, הרעש הזה היה בעוצמה של 8.9, רעידת אדמה חזקה מאוד. אפשר לראות כאן בתמונות סממנים לכך שבאמת מדובר ברעש חזק יותר ממה שראינו גם בתקופה האחרונה ובכלל בשנים האחרונות. ואסף, אנחנו מדברים בעצם על אזורים מיושבים, אזורים מאוכלסים שנפגעו גם מרעידת האדמה וגם מהצונאמי שבא בעקבותיו.
כן, החוף המזרחי של יפן, יפן היא מדינה שבעיקרון היא מדינה מאוד הררית, אבל יש ברצועת חוף קצרה שבה מתרכזים כל התושבים. ברצועת החוף המזרחית שגובלת באוקיינוס השקט, באוקיינוס הפסיפי, שם בעצם גרים כל התושבים, ואל המקום הזה נשטף כל מה שאתה רואה עכשיו מבחינת, מבחינת הבוט, אל הכבישים, אל התוסרדות, שממש כולם קרובים מאוד לים, קרובים מאוד לאוקיינוס השקט. אני רוצה להדכן אותך במידע נוסף שמגיע כרגע לגבי התרעת הצונאמי במקומות אחרים באוקיינוס השקט. בהוואי נשמעו הסירנות והתחיל פינוי של האזורים הנמוכים של אזורי החוף בהוואי, לאורך המלונות, לאורך אזורי הבילוי, אנשים מתבקשים להתרחק ולעלות למקומות גבוהים יותר. כך גם בפפואה גינאה החדשה, כך גם באזורים הצפוניים של אינדונזיה, איי מרשל, סמואה שסבלה מצונאמי דומה לפני שנה, חלק מהאיים הפיליפינים, גם האיים הקורילים בצפון מזרח רוסיה, למרות ששם מדובר באזור שהוא פחות מיושב, איי מידווי, הבסיסים האמריקאים הגדולים במרכז האוקיינוס השקט, גואם, טיואן במידה מסוימת, למרות ששם החשש שהוא קטן יותר, סמואה אמריקאית, סמואה מערבית, וגם אפילו החופים המערביים של מקסיקו ושל מרכז אמריקה, דרומה עד כדי החלק הצפוני של צ'ילה, גם שם נמצאת התרעת צונאמי בעיצומה. לגלים לוקח הרבה זמן להגיע, ולכן יש ככה רשימה שהמרכז האמריקאי להתרעה מפני צונאמי מפרסם, מדברים על בעוד שעתיים בערך בהוואי, בעוד יותר משעתיים בחלקים המזרחיים של בחלקים המערביים של מקסיקו, ואנחנו פשוט צריכים לחכות ולראות. כן, ומן הסתם באופן טבעי לדברים האלה, כמו שאמרת, לוקח זמן גם לגלים ולאפקטים של אותו רעש ואותו גל צונאמי אדיר שהכה ביפן. אסף, אני אבקש ממך להישאר איתנו, אנחנו רוצים לפנות כעת ליוסי רגב, סמנכ"ל במשרד החוץ. שלום לך, יוסי רגב. שלום. אז ספר לנו תחילה, מה אתם יודעים על אותו רעש והצונאמי שהגיע בעקבותיו? מרגע ששמענו על הרעש האימתני שפקד את הצפון המזרחי של האי המרכזי ביפן, פתחנו מרכז מצב, ואנחנו פועלים במרכז מצב. ראשית היינו בקשר עם אנשינו בשגרירות, והיות וקרסו קווי הטלפון והפלאפונים, יצרנו במערכת האלטרנטיבית שלנו קשר איתם, ולכל שליחינו שלום, לכל בני המשפחה, לכל השליחים. הם ברחו מהשגרירות, ואלה אנשים שהעברנו אותם השתלמות רק לפני זמן קצר, וכל אחד יש לו ערכת רעש אדמה, וזה עזר להם, כי בערכה הזאת יש גם מים וגם מערכת רדיו אלטרנטיבית שאפשר ממנו להתעדכן באנגלית לגבי המתרחש. רעש אדמה, כפי שתיאר אסף נכון, התרחש כ-400 קילומטר צפונית לעיר הבירה טוקיו. רעש אימתני מאוד, אנחנו רואים על מסכי הטלוויזיה את העוצמה הרבה וגלי הצונאמי שנוצרו, אבל גם 400 קילומטר דרומה בעיר הבירה טוקיו הרעש היה מאוד עוצמתי ברמה של 7 או יותר, ואנשינו אומרים שלא הרגישו רעש כזה חזק, הרבה בניינים התנדנדו. התחבורה הציבורית שבעיקרה מובילה ברכבת נעצרו המעליות בבניינים הגבוהים, קרסו כאמור קווי הפלאפונים והטלפונים, ואנחנו התארגנו כבר עם רשימה של ישראלים ביפן, ואנחנו עכשיו ידוע כמה ישראלים באמת נמצאים ביפן או באזור בכלל? אנחנו בינתיים אנחנו מדברים על 28 מנותקי קשר שכבר 3 איתרנו, אבל בעיה היא שיש קושי במערכת הטלפונים לאתר את כולם. אנחנו פתחנו רשימה של מנותקי קשר במרכז מצב, ויחד עם השגרירות שלנו בטוקיו אנחנו מנסים ליצור קשר. עדיין לא ידוע לנו על מספר נפגעים או על מי נפגע, אבל אנחנו מנסים ליצור
קשר, צריך גם לומר, כפי שתיאר זאת אסף, גלי הצונאמי אמורים לפגוע בחופים של כ-20 מדינות. אנחנו היינו בקשר עם הנציגויות בחופים הסמוכים לנו, אם זה דרום קוריאה, הסמוכים לאירוע. דרום קוריאה עם טיואן, בטיואן פורסמה אזהרת צונאמי בחוף הצפוני מזרחי, אבל הכיוון הוא לכיוון הפסיפיק, לכיוון החוף המערבי של יבשת אמריקה, צפון ודרום, ולאיים שבמרכז האוקיינוס. גם איתם אנחנו בקשר ואנחנו הוצאנו התראה לכולם. אתה אומר שאתם בקשר, כבר החלו פעולות מנע מראש, כלומר כבר פיניתם איזשהם שגרירויות באזורים מועדים לקורונה? לא היה צורך, לא היה צורך, אבל אנחנו הוצאנו את ההתראות. אנחנו עוד שעה נעשה עוד חיתוך מצב אצלנו, היה איתנו המנכ״ל בבוקר, אנחנו בקשר עם השר, אנחנו בקשר עם השגרירות והשגריר היפני פה בתל אביב, ועם מערכת משרד החוץ היפנית בטוקיו, לראות גם להביע את השתתפותנו כמדינה ידידותית ולשאול אם צריך איזשהו דבר, ואנחנו נראה בזמן הקרוב במה יהיה צורך לעסוק ולעזור ולסייע. אנחנו רואים בתמונות, אני לא יודע אם אתה צופה איתנו עכשיו, רואים בתמונות באמת את ההרס והנזק הרב של אסון הטבע הזה, ונזכיר, האסון הזה עדיין מתחולל כרגע, שמענו על אזהרות צונאמי בעוד 20 מדינות. יוסי רגב, דברים שאתה שומע אולי באמת מדיפלומטים יפנים, גם שגריר יפן בישראל, אולי דיפלומטים אחרים שאתה מדבר איתם משם, יפן ערוכה מאורגנת להתמודד עם אסון טבע בסדר גודל כזה? אני חושב שיפן היא בין המדינות היותר מאורגנות, היותר מסודרות. הם עושים קורסים מיוחדים, השתלמות, ואנחנו שלחנו את כל עובדינו להשתלמות כזו, וכולם הצטיידו גם עם ערכות מיוחדות למקרה של אזעקת רעש אדמה, וזה גם סייע לנו. בשגרירות שלנו אין הרבה נזקים, לא גם בבתים, אנחנו עוד בודקים את זה, זה מוקדם לומר. גם מבחינת היפנים מוקדם לומר מה הם היקפי הנזק. על פי מה שאנחנו רואים, מה שמצולם, זה נזק אדיר, והעוצמה היא עוצמה, אני לא חושב שראינו דבר כזה בעבר. אבל צריך, אנחנו מבחינתנו צריכים להיערך ולראות מה אנחנו עושים. אנחנו נאסוף כאן את כל האנשים ברשות אגף אסיה ופסיפיק שלנו, כדי לתת תשובות גם לציבור בארץ וגם לאנשינו בנציגויות הסמוכות שעלולות להיפגע. כן, ובינתיים עוד מוקדם כדי לקבל באמת תשובות וממדים נכונים, אבל התמונות מדברות בעד עצמן. יוסי רגב, סמנכ"ל מינהל וארגון במשרד החוץ, אנחנו מודים לך בשלב הזה, ומן הסתם נחזור אליך לעדכונים נוספים בהמשך. אנחנו מכאן רוצים לפנות ללורנס קאץ, שהוא ישראלית, מישראלית שחיה ביפן, אם אינני טועה. לא נמצאת איתנו על הקו בינתיים. מן הסתם קשה לתפוס ובעצם לשמור על קשר עם אנשים שחיים כרגע ביפן או בכלל באזור. רשתות התקשורת קרסו כולן, כפי שקורה לא פעם ולא פעמיים אחרי אירועים בסדר גודל הזה. שמענו גם את יוסי רגב ממשרד החוץ, שאומר לנו רעידת אדמה בגודל הזה, בהיקף הזה, הוא לא זוכר. דיפלומטים אחרים שמשרתים בכל העולם לא זוכרים שראו רעידת אדמה בעוצמה של 8.9 בסולם ריכטר. כבר שמענו, זו בעצם רעידת האדמה החזקה ביותר ב-140 השנים האחרונות. וממקצת החומרים שמגיעים אלינו בשלב הזה, מן הסתם ככל שיעבור הזמן יגיעו עוד חומרים, אבל אפשר באמת לראות שלא מדובר בעוד רעידת אדמה. היינו עדים רק לא מזמן לרעש אדמה בניו זילנד בעוצמה פחותה יותר, ו כאן אנחנו רואים את הממדים גם של הנזק, את היקף הנזק, וגם למעשה את רגעי הרעש עצמו ואת העוצמה האדירה של תופעת הטבע הזו. אנחנו רוצים כעת לפנות לסיוון, הוא ישראלי שמתגורר בהונולולו, שמענו גם האזור הזה מועד לצונאמי וקיבל כיבוש שם התושבים כבר התראה. סיוון, שלום לך. סיוון, שומע אותנו? אנחנו מתקשים ליצור קשר גם עם הונולולו באופן טבעי.
קווי התקשורת בכל האזור הזה כרגע קרסו. אנחנו ממשיכים לראות את התמונות, ואנחנו רוצים להשמיע לכם כעת שיחה שהקלטנו לפני שעה קלה עם שגריר ישראל ביפן, והוא סיפר לנו על מה שמתרחש. השיחה הזו הקלטה לפני זמן קצר. הנה הדברים שאמר. קודם כל, רעידת האדמה שהייתה פה, לפחות בטוקיו, כמו שאנחנו הרגשנו אותה, ואנחנו כמעט כל יום חווים רעידת אדמה, הרעידה הזו הייתה חזקה בצורה יוצא דופן. שנזקים כאלה ואחרים, אבל למיטב ידיעתי אין פגיעות בנפש, לפחות לשעה זו, אבל עכשיו עושים בקרת נזקים כמובן, ומכיוון שכל טוקיו נמצאת ברחוב ואין מעליות ואין רכבות וכמעט אמצעי התחבורה לא עובדים, אז קשה מאוד עכשיו להעריך מה הנזק שנגרם, אבל בעיקרון למיטב ידיעתנו ולפחות האנשים שאנחנו בדקנו איתם כולם בסדר. יש אנשים שלא הצלחתם ליצור איתם קשר? אנחנו עכשיו, יש לנו מערכת חירום שאנחנו בנינו כאן ליצירת קשר עם כל הישראלים שנמצאים ביפן, ואנחנו עכשיו עושים את הבדיקה הזאת עם כל ישראלי וישראלי. אני מקווה שהם ישיבו לנו בזמן הקרוב כדי להרגיע את כולם. תגיד לי בבקשה, נגרם נזק אולי לבניין השגרירות? אני לא שומע אותך, אני נמצא ברחוב, סליחה אותם. נגרם נזק לבניין השגרירות? לא, יש נזקים פנימיים בתוך המשרדים ובתוך הבית, אבל לשלט של הבניין לא נגרם שום נזק. ולגבי הצונאמי, מה אתם יודעים? הצונאמי, יש אזהרה צונאמי כמעט בכל יפן. מדובר בגלים של מגובה של 2 מטר עד 10 מטר. חלק מהגלים כבר הגיעו לחופי יפן. אני לא יודע, לפחות בשלב זה, על נזקים או אבדות בנפש. אז אני יכול לספר לך שיש אבדה בנפש, לפחות אחת, נכון לעכשיו. התמונות שאנחנו רואים בטלוויזיה הן פשוט מזעזעות. כן. כן. טוב, אני לצערי, בגלל שצופים כאן גל נוסף של רעידת אדמה, אנחנו נמצאים בחוץ עכשיו ולא בתוך הבניין. אני מדבר איתך בחוץ ואני אין לי אמצעי תקשורת מסודר שאני אוכל לראות מה קורה. יש איזה מסר שאתה רוצה למסור למשפחות בישראל שדואגות ליקיריהם? מכיוון שאני טיפלתי מהמטה בארץ בצונאמי הראשון שהיה, אני יכול להרגיע את המשפחות בארץ שאנחנו נעשה הכל כדי לאתר את כל הישראלים שנמצאים פה ולהרגיע את המשפחות בארץ, ואני מקווה שלכל הישראלים שלום. בסדר, ניסים, תודה רבה לך. אנחנו ננסה לדבר איתך גם בהמשך, אולי נצליח איכשהו להקליט איתך איזה שיחת סקייפ, אני מקווה שהכל יהיה... כן, שיחה שערך איש חדשות 2 יואב שוסטר עם ניסים בן שטרית, שגריר ישראל ביפן. שמענו את ההמולה, השיחה הזו הקלטה לפני שעה קלה כששגריר ישראל ביפן עוד היה ברחוב, ההמולה מסביבו ברורה באופן טבעי. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה של דקה אחת ומיד נחזור עם יתר העדכונים מאסון הטבע הגדול שמתחולל ביפן.